אז היום דווקא אני רוצה לדבר איתכם לא על בשר מתורבת, סוף סוף אני יכול לא לדבר על בשר מתורבת בחודשים האחרונים, אלא דווקא לדבר על חברה אחרת שהקמתי מהאוניברסיטה, היא עדיין נמצאת פיזית בגבעת רם, ולכן בדיוק האינטראקשן הזה, הלינק הזה בין טכנולוגיה, מסחור, חברות שבאות מבחוץ ורוצות קצת אינפוט, ואקדמיה הוא חלק קריטי ממה שאנחנו עושים פה באופן ספציפי בטישוי דיינמיקס, אז טוב מראה עיניים מהלך נפש. אז בואו נראה את זה. אז בואו נתחיל באורגנואידים. המעבדה שלי בעשר שנים האחרונות בעצם מפתחת אורגנואידים די מתוחכמים. עבדנו בהתחלה אורגנואידים של כבד, אורגנואידים של כליות. אנחנו מייצרים אותם מתאים פרימריים. האורגנואידים האלה הם בעצם, קוראים להם לפעמים אסמבלואידס, כי הם נוצרים ביחד עם מייקרו-וסקלצ'ור בתוך המערכות שלנו שהן מערכות מיקרופלואידיות, אז הן מדמות את הפיזיולוגיה האנושית. יש לנו גם אורגנואידים שבאים מתאי IPS, מתאי גזע אנושיים, ולכן אנחנו יכולים לייצר אורגנואידים כמו ללב, עם מספר חדרים, וסקלוריזציה, אפיקרדיום, אנדוקרדיום, כולל פייסמייקרס, שעכשיו עשינו כמה ניסויים עם יואב, שכבר היה פה וברח, וכולל מודלים של מוח די מתקדמים על השבב. מה שעושה את הטכנולוגיה שלנו עוד יותר מעניינת, זה לא רק האורגנואידים, זה העובדה שאנחנו יכולים בתוך האורגנואידים להטמיע סנסורים שמאפשרים לנו למדוד את הפעילות של אותם רקמות. אז יש לנו סנסורים שמודדים פעילות חשמלית של לב, פעילות מכנית, וגם פעילות מטבולית. סנסורים לחמצן, גלוקוז, לקטט, מאפשרים לנו לדעת את המצב האנרגטי של כל רקמה בגוף, ומהמצב האנרגטי הזה אני יכול לדעת אם יש איזושהי תקלה. אנלוגיה, לאנשים שלא באו ממולקולר ביולוגי, אז זה לא משנה אם יש לכם פאנצ'ר באוטו או אובדן של שמן, בשני המקרים אתם תראו שהפיול אפישנסי שלכם, שהמנוע שלכם מתאמץ יותר, אוקיי? ולכן אם שמים סנסורים שרק בודקים כמה המנוע שלכם מתאמץ, פעילות מטבולית, אני יודע שמשהו לא בסדר באוטו. יותר מזה, הדינמיקה תגיד לי גם כנראה מה לא בסדר. כי אם חסר לכם לחץ אוויר בצמיגים, אז הדינמיקה תשתנה לאט, לאט לאט לאט, אתם תשרפו יותר ויותר דלק, לעומת זאת, אם אין לכם שמן, זה ירד נורא מהר, אם הרדיאטור הלך, זה קצת יעלה ואז יתרסק לפני שאתם מתחילים לראות את העשן. אבל האנלוגיה פה היא אנלוגיה נכונה לכל הרקמות בגוף, וזה לא משנה אם אנחנו מדברים על בעיות כמו התקף לב, אלצהיימר או כבד שומני. אז בואו נתן לכם כמה דוגמאות ללמה זה חשוב לתעשייה. אז כשאנחנו התחלנו עם מודל של כבד, בנינו כבד שהוא תלת ממדי, הוא בערך בקוטר של חצי מילימטר, הוא אנטומית ופיזיולוגית, הוא מודל שמחזיק למעלה משלושה חודשים. הסנסורים שלנו מאפשרים לנו לקבל מהכבד הזה מידע דינמי, אז מידע שאנחנו מקבלים נראה בערך ככה, כשכל קו כזה זה ריכוז אחר של תרופה, ואז אפשר להסתכל על הדאטה הזאת בצורה קינטית. כשמסתכלים על הדאטה הזה, אז אם אני לוקח חתך, בוא נגיד חתך ורטיקלי, אני מקבל את ה-TC50, כן? כמה מהתאים, כמה מהרקמות הזה מתו אחרי, בנקודת זמן מסוימת. זה מידע די סטנדרטי, כולם יכולים לתת לכם אותו. מקבלים את זה גם מתאים בצלחת. אבל אם אני לוקח חתך ורטיקלי, אני שואל שאלה אחרת. זה כמו QPCR, QRT-PCR. אני שואל בעצם כמה זמן מהרגע שהוספת תרופה, או עשית איזשהו סטימולי, עד שאתה רואה נזק. כן? אנלוגיה המכונית. אם זה דקות, זה כנראה משהו שפעל בצורה כימית. כן? אם זה שעות, אז זה transcriptional mechanism, כי לוקח בערך 30 דקות לייצר mRNA ועוד שעה וחצי לקפל חלבון. אוקיי? אם זה עשרות שעות, זה כנראה איזשהו slow accumulative process, כמו פה. זו תופעה של כבד שומני שרואים אותה בצורה מאוד מאוד ברורה. אם זה ימים, אז זה כבר שינויים בכרומטין. בסדר? הדינמיקה של התהליכים אומרת לנו המון על מה אפשר, על מה קורה בתוך המערכת. שאר הסנסורים מאפשרים לנו לייצר איזשהו מופע כזה, זה metabolic flux balance analysis, תחשבו על רכב היברידי שאומר לכם איפה האנרגיה באה,
לא רק מהמנוע עם הדלק, אלא גם מהאנרגיה המכלית שמגיעה מהברקסים או מהבטריה, אני יכול לדעת מה קורה פה. למה זה מעניין? דוגמה מספר אחת, טרוגלידזון, תרופה שפותחה על ידי סבסידירי של פייזר, היא הייתה בטוחה בצלחת, הייתה בטוחה בניסויים בעכברים, הייתה בטוחה בניסויים קליניים, יצאה לשוק, ובפאזה רביעית נתגלו בבעיות. Idiosyncratic toxicity, רעילות לא ידועה מראש ולא ברורה. אחד מכל 30,000 חולים שקיבל טרוגלידזון, וזו תרופה לסכרת, מיליונים קיבלו אותה, אחד מכל 30,000 חולים היה להם נזק בכבד. זה היה לפייזר לא רק כל עלויות הפיתוח, אלא עוד קרוב ל-$2 מיליארד בנזיקים. למה זה קרה? לא היה ברור לאף אחד לפני שאנחנו נכנסנו לעסק, אבל באופן עקרוני התחום אמר שטרוגליטזון, התרופה הזאת לסכרת, אמורה להפוך לאיזשהו מטבולית שגורם לקולסטסיס, הצטברות איטית של מלחי מרה בכבד שגורם לנזק. זה אומנם מה שקורה בבעלי חיים, מסכים. אבל זה לא קורה בבני אדם. עובדתית, אנחנו לא רואים באמת סימנים מהותיים לקולוסטסיס בבני אדם, זה לא שאין הצטברות של מלחי מרה, אבל האורגנואידים שלנו אומרים באופן די ברור שהמהירות של זה היא לא הצטברות איטית של כלום, זה קורה ב-10 דקות. כשהסתכלנו על זה יותר לעומק בריכוזים מאוד מאוד נמוכים של התרופה, ריכוזים שלא גורמים לנזק בכלל, מה שאנחנו רואים פה זה אפקט ורבורג, בעצם המולקולה עצמה יושבת על המיטוכונדריה של הרקמה וגורמת למיטוכונדריאל סטרס, לא דיספנקשן. התאים האלה עדיין חיים ועדיין פעילים, אבל אנחנו ממש רואים את הפעילות הזאת שמופיעה תוך דקות, ובעצם מה שקורה זה בריכוז של תרופה, שהווייביליטי של כל הרקמה מעל 95%, כל התאים נראים יפהפי, כשה-ATP production של הרקמה, מעל 97%, זה אומר שכל ה-MTT ו-XTT assays שלכם יגידו שהכל בסדר, אפשר לתת את התרופה הזאת לחולים. דווקא בריכוז הזה אנחנו רואים massive metabolic stress, שבשנייה שתיקח אותו ותוציא אותו לשוק, אז בן אדם שרץ מרתונים ובן אדם ששותה יותר מדי קפה ובן אדם שיש לו הפטיטיס C יתחילו לקבל כשל בכבד. וזה התפרסם ב-PNAS וזה באמת היה אחד מהתוצאות הראשונות, שהראו בצורה מאוד ברורה שאפשר לעשות ניסויים על שבב שהם יותר טובים מניסויים בבעלי חיים, ותחשבו על חברה שמנסה לפתח תרופה ומתמודדת עם בעיות כאלה, אם היא יכולה לבוא לאקדמיה אנחנו יכולים לתת להם חלק גדול מהתוצאות. בואו נעבור לדוגמה מספר 2 ועכשיו נעבור לכליות. אז כליות דבר נורא מעניין, בנינו מודל של פרוקסימל טובול, שזה האזור מהכליות שנפגע בעיקר מפעילות תרופות, גם ברמת ביטוי גנים וגם ברמת הנראות, הרקמה הזאת היא מאוד מתוחכמת, הכל פה מדובר ברקמות אנושיות על שבב, והסתכלנו על לא מעט תרופות, אבל אחת מהן הייתה סיספלטין. סיספלטין, תרופה מבוססת פלטינה, נמצאת בשימוש תדיר בהמון מקרים אונקולוגיים, מסרטן השד, דרך בלאדר, לנג, ברין קאנסר, כאשר אנחנו יודעים שכל החולים שמקבלים ציספלטין יפתחו נזק בכליות, כולם, אוקיי? למה? שאלה טובה. בעכברים כן נגרם נזק בכליות, אבל זה בעיקר וסקולופתי, אנחנו רואים שם שינויים, אבל את השינויים האלה דווקא לא רואים בבני אדם, וזה דבר די מוזר. אז מה קורה עם ציספלטין? כשאנחנו נותנים את התרופה הזאת בריכוז מאוד מאוד נמוך למודל הכליה שלנו, אנחנו רואים massive influx של גלוקוז. המון גלוקוז נכנס לתוך הפרוקסימל טובול. עכשיו הפרוקסימל טובול בכליה אמור לספוג מחדש את הגלוקוז, זה נכון. אבל הוא אמור לפלוט אותו החוצה לזרם הדם. וזה לא קורה. מה שקורה זה ייצור מסיבי של שומנים בכליה. אם הייתם מעירים אותי ב-4 לפנות בוקר ושואלים אותי קובי מה זה? אז הייתי אומר לכם זה כבד שומני, ככה נראה כבד שומני, אבל זה לא, זה כליה שומנית, והכליה השומנית הזאת גורמת לנזק שאנחנו יכולים לעצור אותו, אפשר לעצור אותו עם תרופה כמו אמפגליפיזון, שמונעת בעצם את הספיגה החוזרת של הגלוקוז, ובאמת כשמשתמשים באמפגליפיזון רואים שכל הליפוטוקסיסיטי יורד, וגם הבטיחות של התרופה הזאת עולה, וזה בדיוק הנקודה שאנחנו מתקשרים להדסה, למרכז שלכם.
כי המרכז בהדסה יכול, יש לו את כל הדאטה על חולים שמקבלים ציספלטין וגם אמפגליפיזום. עכשיו, כשמסתכלים דאטה בחולים שמקבלים ציספלטין ירוק כהה, רואים שאומנם יש להם נזק בכליות, טוב, את זה ידענו. ופעילות כליה, EGFR, הרבה יותר נמוכה, ידענו. אבל החולים שמקבלים גם ציספלטין וגם לוקחים אמפגליפיזון, הם נורא מוזרים. הסיבה לתת אמפגליפיזון זה הייפרגליסימיה, אוקיי? סוכר עודף. זה אמור לגרום ליותר נזק בכליות, לא פחות. ותראו מה קורה. כל החולים שמקבלים את שתי התרופות גם יחד, הסימנים של הנזק שלהם כמעט נורמליים לחלוטין, הפעילות כליות שלהם, כליה שלהם הרבה יותר גבוהה. עכשיו, למה זה מעניין את התעשייה? כי אמפגליפיזון, הפטנט שלו עומד לפוג תוך שנתיים. מקרה קלאסי של Life Cycle Extension, אוקיי? זה התפרסם בקאבר של Science Translational Medicine לפני מספר חודשים, וזה דוגמה מספר 2. כמה זמן יש לי? כי אנחנו הולכים לדוגמה מספר 3. סבבה. בואו נדבר על קורונווירוס. אז כשהווירוס הזה התחיל לפגוע בנו לפני שנתיים, אז אני שיחקתי לגו עם הילדים שלי, אבל אני עדיין בקוורנטין האחרון, בקוורנטין הראשון והשני, אבל רצינו מאוד לעשות משהו בעניין, וממש בשבועות הראשונים התפרסמו תוצאות של RNA-Seq מבית חולים הר סיני בניו יורק, שבהם הראו בצורה מאוד ברורה, שכשהווירוס מדביק תאי ריאה אנושיים פרימריים, אנחנו רואים שינויים גנטיים, שהתחלנו להסתכל עליהם וראינו משהו נורא נורא מעניין. מה שראינו זה שאנחנו מוצאים metabolic signature, אנחנו מוצאים שינויים מטבוליים שמתרחשים בתאי ריאה אנושיים פרימריים, לא קווי תאים, תאי ריאה אנושיים פרימריים, בגלל ההדבקה של הווירוס. דברים מאוד דומים למה שהראינו לפני 4-5 שנים על הפטייטס C. אז התחלנו להסתכל בעניין, ואנחנו ראינו את התוצאות האלה לא רק בהדבקה במעבדה, אלא גם בדוגמאות מחולים, ואחד מהדברים שמשתנה הכי הרבה, זה שינויים בליפיד מטאבוליזם, הצטברות שומנים ומטאבוליזם של שומנים בתוך תאי ריאה אנושיים. עוד פעם, נורא מוזר, תאי ריאה אנושיים לא אמורים לאגור או לשרוף שומן בצורה מסיבית. אבל הם כן. אז הלכנו לביוסייפטי לבל 3 פסיליטי במאונט סיני, עשינו את הניסוי, ובעצם מה שאנחנו ראינו זה שכל תאי ריאה אנושיים בשנייה שמדביקים אותם בווירוס מתחילים לצבור כמויות אסטרונומיות, גם של טריגליצרידים, וגם של כולסטרול ופוספוליפידים. עכשיו, כולסטרול ופוספוליפידים, הווירוס חייב בשביל המיברנות שלו, אוקיי? אבל טריגליצרידים ופרמוטיליישן זה אחד הדברים שהוא חייב בשביל הספייק פרוטין. בסדר? שני דברים שאנחנו יודעים שהווירוס היה צריך, אבל בפעם הראשונה הראינו שהוא עושה את זה במסלולים גנטיים. אחד הדברים היותר מעניינים, שהוא עושה את זה עדיין זה שהוא עוצר את הפחוי הזה. הוא בעצם מונע מתאי הריאה לשרוף שומנים. עוצר את שריפת השומנים בריאה, וזה מה שגורם להצטברות של השומנים. מכיוון שאת הפאפווי הזה אנחנו מכירים, אז אנחנו יכולים לעצור אותו. ואחד הדברים שראינו שעוצר אותו נורא נורא יפה, זו תרופה בשם פנופיברט. תרופה מאוד בטוחה, שאושרה על ידי ה-FDA עוד ב-1975, להורדה של טריגליצרידים בדם, ואנחנו ראינו ירידה של שני לוג בייצור של הווירוס הזה, זו תרופה שכיום מיוצרת על ידי אבוט, וכמובן שכשפרסמנו את זה, אז אבוט פנו אלינו והתחלנו ניסוי קליני, לפני שאני מראה לכם עכשיו את התוצאות של הניסוי קליני, שלא עשינו אותו בהדסה, כי הדסה היו יותר מדי יקרים, אבל דווקא את הניסוי הרטרוספקטיבי, $16,000 לחולה, אנחנו את הדאטה הרטרוספקטיבי אנחנו כן קיבלנו, גם מהדאסה וגם מתל אביב, שהדאטה הרטרוספקטיבי הראה, כן, תקשיבי, אנחנו צריכים לדבר על זה, תאמי. הדאטה הרטרוספקטיבי הראה בצורה מאוד מאוד ברורה, שכל החולים בארץ שכן קיבלו פנופיברט, היו מוגנים מסיביר קוביד, ולכן זה אפשר לנו לקבל את המימון מאבוט, ולצאת למחקר קליני מבית חולים ברזילי, של 40 חולים, כרגע אני אציג לכם את ה-open label, כי הפלסיבו קונטרול עדיין לא פורסם. אנחנו לוקחים חולי קורונה קשים, כאלה שזקוקים לעזרה נשימתית, ומטפלים בהם מעבר לסטנדרד אוף קר.
אוקיי, הסטנדרד אוף קר זה ויטמין די, דקסמטזון, ולפעמים גם רמדסביר, אנחנו מטפקים בהם, מעבר לסטנדרד אוף קר, הם מקבלים פעם ביום, פנופיברט. והנה התוצאות. אז אינפלמיישן, CRP, הוא הסמן הכי טוב שיש לנו דלקת ריאות, בדרך כלל חולים שמגיעים לחדר מיון, זה 3 ימים אחרי ההדבקה, אנחנו רואים CRP נורא נורא גבוה, דלקת הריאות התחילה להתפתח, ואנחנו רואים שכל החולים שקיבלו פנופיברט בירוק, אנחנו רואים ירידה, מהרגע שהם קיבלו פנופיברט תוך 48 שעות, מאוד מאוד סגניפיקנטי, אפילו ב-15 חולים. Neutrophil to lymphocyte ratio, אחד הדברים שקורים בקוביד אחרי דלקת ריאות, זה תגובת יתר של המערכת החיסונית. התגובה הזאת, הצייטוקיין סטורם, מתפתח לאורך 7 ימים, ואנחנו רואים שבחולים אחרים זה מתפתח מאוד מאוד ברור, אצלנו הניוטרופיל טו לימפוסייט רשיו, שהוא המדד כרגע הכי טוב שיש לנו לצייטוקיין סטורם, הוא לגמרי פלט. הם לא מקבלים אובר ריאקציה של המערכת החיסונית, עם פי ואליו מאוד מאוד נמוך במערכת הזאת. בסופו של דבר, החולים האלה, בגלל שהם לא מפתחים cytokine storm, ובגלל שהדלקת ריאות יורדת נורא מהר, הם גם צריכים פחות oxygen support, שזה קריטי. אז אחרי 10 ימים, 92% מהחולים שלנו, בעצם 14 מתוך 15 חולים, ירדו לגמרי מתמיכה נשימתית, לעומת 22% מהחולים שהם עם אותה מחלה ומקבלים את הסטנדרד אוף קר. וגם בהוספיטל דיסצ'ארג' ראינו הבדלים של שמיים וארץ, חולים שקיבלו פנופיברט משתחררים תוך שבוע, חולים שהם בסטנדרד אוף קר משתחררים תוך בממוצע שבועיים. By the way, קריטי לעשות את הניסוי הזה ולעשות אותו ככה, כי הניסוי הזה בעצם עוקב אחר הדאטה שיש לנו. אנחנו יכולים לראות שאנחנו משפיעים על הדינמיקה של המחלה עצמה. כי אנחנו מסתכלים על דלקת הריאות, ומסתכלים על צערת הציטוקינים, בתור הפרמטרים של הניסוי הקליני. ניסויים קליניים שהסתכלו על 28 days all cause mortality, על end point רחוק, במחלה כמו COVID-19, שמעט מאוד אנשים מתים בה, יחסית, יצטרכו ניסוי קליני של 1,000 ו-2,000 איש, בשביל להראות תוצאות סגניפיקנטיות. אבל בשנייה שאתה מבין את המנגנון של התרופה, ואתה יודע בדיוק על איזה פרמטרים אתה עוקב, והפרמטרים האלה חשובים קלינית, כמו discharge, oxygen support, CRP levels, אוקיי? אנחנו יכולים לתכנן ניסוי קליני הרבה יותר קטן, במקרה שלנו 15 חולים ב-open label ועוד 30 חולים ב-placebo control, הרבה פחות כסף צריך להשקיע בזה, ועדיין אנחנו נקבל תוצאות סיגניפיקנטיות. תודה רבה.